הדובר האחרון בפאנל הזה הוא פרופסור אודי לבל, שפרופסור באוניברסיטת אריאל, עוסק בסוציולוגיה פוליטית ויחסי צבא-חברה. אני קראתי וממליץ לספרו בדרך לפנתיאון הלאומי, שבו הוא מתאר באופן מאוד מעניין את האופן שבו חללי האצ"ל והלח"י היו צריכים להיאבק הרבה שנים עד שמצאו את דרכם לקריאות ההנצחה. בבקשה. אוקיי, תודה. שומע אותי? אוקיי, מה שאני אנסה לעשות בדקות הקרובות זה מהלך, אני רק אגיד ממש מילה אחת תיאורטית, תאר אותו כדי שאני אקדים ואומר את זה לפני שאני אכנס למצגת. יש מהלך פנומנולוגי, איזשהו מהלך שמנסה מבפנים, מעיניהם של השחקנים שאני אציג, מעיניהם של הקבוצות שניסיתי ככה לעקוב אחריהן, אז אותה פרשה שאנחנו כאן בגינה, לנסות להבין את המציאות קצת מעיניהן וקצת בכלל מתפיסות יותר מהותיות בחברה הישראלית. אני חוקר קהילות בהקשר של יחסי צבא-חברה, וכפי שהוקמה לי כאן, אני צריך להסף כל קהילת זיכרון, אני חוקר קהילות אחרות, וניסיתי באמת קצת להיכנס, להכניס את הדיון שלנו היום לדיון על קהילות בהקשר שמעסיק אותי בשנים האחרונות, והוא הקשר ויקטימולוגי. יותר ויותר קבוצות מגדירות את עצמן, אפרופו צבא, כקבוצות ויקטימולוגיות, מהמילה ויקטר, המילה קורבנות. יש משהו שמאפיין מאוד את השיח הקורבני, את השיח שנקרא בספרות הסוציולוגית ויקטימולוגיה, ושלושת הדברים המרכזיים שמאפיינים את השיח הזה... ההרצאה הקודמת זה דוגמה מצוינת לכך. ואם אני ככה אקח את שלושת המאפיינים המרכזיים של השיח הזה, ואני אגיד את זה מראש, שקודם כל הקורבן מגדיר את עצמו באופן עצמאי, באופן פנומנולוגי. הוא לא בהכרח קורבן שכולם מסכימים על קורבניותו, אבל די שהוא מזהה את העובדה שהוא עבר איזשהו סוג של טראומה, איזשהו סוג של תוקפנות. הדבר השני זה שיש מנגנונים שונים, אם אתה כבר טוען לקורבנות, לזיהוי האשם, לזיהוי האגרסור, מאותה קבוצה של אנשים שחוו טראומה יהיו הפניות אצבע כלפי קבוצות שונות לחלוטין. הדבר השלישי הוא כמובן שהוא מבקש מעמד מסוים בשיח הציבורי, אנחנו מכירים את זה גם מבתי המשפט שרוצים לתת מעמד ציבורי, מעמד משפטי לקבוצות שעברו עבירה, עברו סוג מסוים של פשע, וכך גם בשיח הציבורי, אנחנו רואים את זה סביבנו, רק עכשיו השבוע הזה אנחנו רואים את התביעה סביב פרשת ילדי תימן ודברים דומים אחרים. מאז, בעצם אני אפתח כרגע ואני אטען שבעצם בגדול, מאז מלחמת שלום הגליל, החל בעצם איזשהו שיח מאוד... אפשר טיפה להמם לי את האורות, כי אני... כן? אפשר טיפה להמם לי את האורות, זה מדהים. לאורך כל ההרצאה אפילו. מאז מלחמת שלום הגליל בעצם חדר בצורה מאוד אינטנסיבית השיח היותר ויקטימולוגי, הקורבני, בתוך יחסי צבא-חברה, ואפילו הייתי אומר... אנחנו בעידן שזה עדיין בשמאל הישראלי, זה ממש אפילו ביסס את עצמו כאיזושהי תת תרבות או כאיזושהי קהילה. עם כמה עקרונות, קודם כל החיילים הם הילדים, הם הקורבנות, הממסד הפוליטי והצבאי הוא זה שמקרבן אותם, במקרה ההוא שולח אותם למלחמות חסרות בסיס וחסרות היגיון ומסכן את חייהם. הדבר השני של השיח שהחל במבצע שלום הגליל הוא שבעצם אותם חיילים נזקקים להגנה של ההורים, של העורף, של מי שממענים להצטרף למשפחת השכול או ממענים להצטרף למעשים בלתי מוסריים ובלתי מותקים בעליל. וכמובן, כמו כל מיני קבוצות חדשות וזהויות חדשות, משפחת הבופור, תנועת יש גבול שיצגה אנשים שלא היו מוכנים לתת יד לשיטתם למעורבות צבאית לא מוצדקת, החלו להיווצר ולהתכנס בעצם על הכרטיס הזה, לכרטיס הקורבני לסדר היום החברתי. האמת שזה התחיל מעט אפילו לפני מבצע שלג, למשל ההתייחסות לסרבני שירות, גם בלבנון וגם בשטחים, אבל גם ההתייחסות למשפחות של חללים,
הפכו בעצם כקורבנות שהם סוג של מושא לאמפתיה ציבורית, שיש סביבם קהילה שרואה בהם באמת מישהו שנעשה כלפיו עוול, מישהו שמחזיק באיזשהו הון אתי, מוסרי, בין אם בגלל שהוא סירב לשרת, או בין אם בגלל שהוא איבד את בנו, וברגע זה הוא קיבל איזשהו כרטיס כניסה לשיח הציבורי, והם בעצם הופכים כקורבנות בעצם לחלק בלתי נפרד מהשיח הציבורי. ובכל מקרה, הרכיב המשמעותי הוא שהחייל הפך להיות סופית סוג של ילד, שצריך להושיע אותו מפני הממסד, הוא קורבן פוטנציאלי, ברגע שהוא נכנס לצבא, יש סביבו ממסד, קולוניאליסטי, מיליטריסטי, פוליטי, כזה או אחר, בין אם זה שר הביטחון, בין אם זה ראש הממשלה, בין אם זה תת-אלוף כזה או אחר, שעשוי באמת לקרבן אותו ולשלוח אותו לסיטואציה לא לגיטימית, ובעצם אני ההורה, או אנחנו הקהילה הרלוונטית, צריכים להיות כל הזמן מאוד מאוד באיזושהי ערנות, alertness, כדי להושיע אותו משם, וזה חזר על עצמו בכל מיני הקשרים, בהקשר של הושעת חיילים מתאונות אימונים מיותרות, הושעת חיילים משירות במקומות שלא לגיטימי להילחם בהם, וכדומה וכדומה וכדומה. השיח הזה הוביל דרך אגב להרבה מאוד תוצאות אפקטיביות על ידי המדיניות הצבאית והביטחונית, למשל בשנת 92 בעקבות הבנה של הממסד הצבאי והפוליטי, והדברים כבר נחשפו חלקית בארכיון צה"ל, שבאמת הצבא קצת מאבד את התמיכה הרחבה, אפרופו האינתיפאדה והקהילות שאז הצבא היה שזור בהם, אז נכתב קוד אתי שמיהר לנסות ולייתד בחזרה את הצבא עם קבוצות מסוימות, נוצרו שינויים בתורת הלחימה, שהחלה להיות הרבה יותר מבוססת על אש מנגד ולא על תמרון, כדי למזער חללים, הצבא בעצמו הופך להיות הרבה יותר מוכן לנסיגות, בדיון ערב הנסיגה הראשונה, לצורת הביטחון, אומר משה לוי למי שהיה שר הביטחון ארן, שאם הדבר הזה לא יתבצע, אז כבר לא יהיו חיילים מרוב ארגוני סרבנים שילכו אחריהם וכדומה וכדומה. כלומר, השיח הזה היה שיח אפקטיבי, הוא לא נשאר רק לשיח קהילתי תרבותי, אלא הוא שיח שבאמת ייצד גם תרבות לחימה או דוקטרינת לחימה בצורה כזאת או אחרת. בסוף המילניום הקודם קורה משהו מאוד מעניין, ובעצם מתחילה איזושהי תופעה שהיום אנחנו מכנים אותה מהפכת המכינות הקדם צבאיות. זאת אומרת, קהילות חדשות מתחילות להזין את הדמוגרפיה הצבאית, הלוחמת, וזה באמת אחרי תקופה של משברי מוטיבציה ושיח ויקטימולוגי שנתן לגיטימציה לאי שירות על רקע אידיאולוגי, ושיח ניאו-ליברלי שנתן לגיטימציה להשתמטות ואי שירות על רקע יותר אינדיבידואלי, והנה קבוצות חדשות, המיוחצנים ביותר הם כמובן הכיפות הסרוגות, אבל לא רק, אלא גם הפריפריה, העולים וקבוצות נוספות מתחילות להיכנס פנימה. מה שמאוד מעניין זה שבהגדרה, בזהות העצמית של אותן קבוצות, במיוחד של הציונות הדתית, אבל לא רק, המהלך הזה נתפס ומוצג לא רק כמהלך של כניסה פנימה וירישת מקומן של האליטות המייסדות, אלא גם כאיזשהו תיקון של הצבא, ונעשו על זה לא מעט מחקרים, וגם אני יצא לי לערוך את חלקם, סוג של החזרת ההירואיזציה פנימה, תיקון של העידן הזה שבו הצבא הפך לצבא של ילדים, של כל מיני אמהות שלא רצו לתת לו לנצח, אבל שאתם מכירים את הביטוי הזה, תנו לצה"ל לנצח, בעצם עיקרו אותו ולא אפשרו לו לעשות את מה שצריך, והנה אנחנו נחזיר עכשיו את הצבא להיות צבא מנצח, צבא שיחזור ללחום עם פחות פיקחוקים, גם אידיאולוגים וגם טקטיים, וגם נוריד מסדר היום את החשש הזה מנפגעים, ונוכל להחזיר את הצבא למה שהוא היה פעם. הרבה מאוד סיסמאות שקרובות בעצם למושג הזה, מה שהוא היה פעם, לרפא אותו, אני מצטט פה את אחד מראשי המכינות הקדם צבאיות, מהמחלה של ארבע אימהות. זה לא שיח של הדתה, אני קצת נמצא במחלוקת עם מי שקוראים לו ככה, זה יותר שיח שמנסה להחזיר מודרניזם ביחס לפוסט-מודרניזם, הירואיזציה אל מול הפוסט-הירואיזציה. אבל בעצם מה שאני רוצה לנסות ולהראות זה שגם בצורה יחסית מפתיעה או לא מפתיעה, גם בקבוצות האלה, הרכיבים הוויקטימולוגיים, כפי שהובנו בקבוצות של השמאל הישראלי, בעצם אומצו פחות או יותר כתמונת ראי, הייתי אומר כמעט, כמובן למסרים שונים, לערכים שונים, אבל זה מאוד מעניין לראות איך הרטוריקה הוויקטימולוגית והילדותיזציה של החיילים יודעת למצוא את מקומה גם בקרב הקבוצות מהסוג הזה. למשל,
ויקטימולוגיה שמסמנת את התוקפן, את המקרבן, מוצאת את, את התוקפן המקרבן בגלובליזציה, בדין הבינלאומי, במשפטיזציית היתר וכל הסוכנים שלה בתוך הצבא שכופה ערכים שבעצם לא מאפשרים לחיילים להגן על עצמם, שמעדיפה את שמירת חייהם של הבלתי מעורבים על שמירת חייהם של המשרתים. או ויקטימולוגיה שמראה שבעצם מי שגרם לחייל להיות כאן ילד, זה מי שלא מאפשר לו להתגונן כמו שצריך מפני האלימות הטרוריסטית שמותכת בו, וזאת הויקטימולוגיה בעצם, שלילת היכולת שלו להגן על עצמו, הוא מופקר, הוא נפגד, ולכן שוב, יש על מהסיבה הזאת, סיבה לתפוס אותו כילד ולהיכנס פנימה ולהושיע אותו מפני אלה שבעצם הפקירו אותו במערכה. בשיח הזה, ויש הרבה מאוד מובאות, שאני כמובן לא הבאתי אותן, אבל הן כבר די נערמות לכדי תודעה מעמדית, החייל מתגייס בעצם למציאות של מלחמה כפולה, גם באויב, אבל גם בערכים הניאו-ליברליים והמשפטנים וכל מי שמסומן כמי שבעצם מסיר ממנו את המסוגלות בעצם להתקיים. עכשיו, מה שמעניין לראות זה שכשלוקחים את הפרספקטיבה של כמה שנים אחורנית ואת הכתיבה לגבי דברים שקרו כמה שנים אחורנית, אז בעצם כבר אפשר לראות שמתחילה להיווצר קהילה שיש לה תודעה מהסוג הזה, כבר יש לה תודעה מעמדית וכבר יש לה אפילו סוג של מורשת קרב, מוזכר שם למשל יוסי הדס, אם אתם זוכרים, חייל שבאינתיפאדה הראשונה הוא אשם על זה שהוא חלק מההגנה העצמית הרג את הפלסטיני שפגע בו, בסופו של דבר הוא נאסר לשנה והתאבד, ואנחנו מכירים את המחאה שהייתה תחת הכותרת דוד הנחלאוי, והתופעה הזאת יותר מתגברת ככל שבאמת הסוגיות, צריך להגיד ביושר, הפקודות, ההוראות הופכות להיות מורכבות יותר, אקדמיות יותר, פוסט-מודרניות יותר, עמומות יותר, אז בעצם מידת ההזדהות והאמפתיה כלפי אותם חריגים ותחושת הקורבנות הפוטנציאלית הולכת בעצם ומתרחבת. לאחרונה ראינו את משפטי גבעתי האחרונים, יש פה רפרורים למשפטי גבעתי הראשונים, ועורכי הדין של שמי משפטי גבעתי הראשונים הובאו לכאן כדי להראות שבעצם זה המשכיות של אותה הפקרת חיילים, וכבר אז הם גילו שצבא הולך לכיוון שכל חייל יצטרך עורך דין. עכשיו, שלב נוסף של קהילה כשהיא נוצרת ושהיא מתבססת זה גם המיסוד שלה. ובעצם ההפיכה שלה למשהו יותר אפילו פרקטי, יותר ארגוני, הוא כבר לא שיח אלא הוא כבר סוג של ארגון, ובהחלט אנחנו רואים בשנים האחרונות שמתרחבים כמות הארגונים שממש משמשים כקליניקות משפטיות שנועדו לתת סינגור ציבורי לאותם חיילים שבאמת ברגע האמת לשיטתם לא יקבלו את הגיבוי מהמערכת. פה אני מראה לכם את הפרסום של ארגון שנקרא בין הכוונות, יש ארגון שנקרא חננו ויש עוד 13 ארגונים אחרים שאני מכיר שעובדים בצורה מסודרת כדי באמת להוות סוג של קליניקת זכויות שלשיטתן הן בעצם מחכות את הפרקטיקה של אותם ארגונים שנתנו סעד של סיוע משפטי לקבוצות של צרבני שמאל שנכלאו על אי רצונה משוות בשטחים. כלומר, יש פה בעצם העתקה מודעת של איזשהו שיח וגם של פרקטיקה כזאת או אחרת. בואו נזכור גם מה המשמעות של ארגונים מהסוג הזה מרגע שהם קיימים, הם לא רק מספקים הגנה משפטית, אלא בעצם מרגע שיש ארגון כזה קיים וממוסד, הוא בעצם מפיץ את התפיסה ואת ההתרשמות של אותה תמה של היותו של הממסד באמת מקרבן, של העובדה שחיילים יזדקקו להגנה משפטית, שההפקרה שלהם היא בהחלט אופציה. כלומר, יש לו שוב סוג של הפצת התמה שהחייל עשוי למצוא את פה באמת כילד שנזקק להגנה מבחוץ. עכשיו, הרגע כזה זה באמת לא מפתיע, שחייל היורה נתפס באמת כסוג של ילד, כסוג של מי שחווה, כחלק מהיסטוריה שלא התחילה בו, מה שאנחנו מכנים טראומת בגידה, כמי שמבוצע בו איזושהי הירואיזציה של הקורבנות שלו, ובהחלט כמי שמייצג משהו הרבה יותר משמעותי מהוא עצמו, אלא סוג של התנגשות מוסרית בין מערכות אתיות או קהילות אתיות שונות המתחרות האחת בעיני השנייה. וזו קהילה שיש לה לפתע ילד, שגם הוא מייצר סוג של אמפתיה,
שבוחנים את רוב הטיעונים ואת תכני המחאה, הם לאו דווקא מתקשרים ולאו דווקא מתכתבים עם המעשה של אותו יום, זה חשוב לומר, אבל בהחלט הוא מעלה או מייצר חזרה לרבה מאוד טיעונים שכבר באמת נוצר להם קרקע פורה של תפיסה. למשל, שבאותו אופן שגלעד שליט סומן כקורבן של ראש הממשלה בעיני המחאה, כי רק הסירוב שלו לחתום על עסקת שבויים היא זו שמונעת את העובדה שהוא יחזור הביתה, אז ככה גם החייל היורה, אם תראו את השלט התחתון, האמצעי, הוא בעצם קורבן של בצלם, שבלעדיהם הוא לא היה נמצא במצוקה כזאת או אחרת. זו קהילה שטוענת לאותנטיות. זאת אומרת, אנחנו בעצם הקהילה האמיתית שבאמת אוהבת את הצבא. אנחנו הקהילה שבעצם מזוהה עם הערכים האמיתיים של הצבא, הרעות, לקיחת אחריות ודברים שנשכחו. זה קהילת פריפריה, זה לא ימין ושמאל, אלא זה יותר אולי הקשרים ששווים דיון על אתניות ועל מיקום גיאוגרפי. זה לא השמאל הישראלי, זה גם לא הציונות הדתית, ממש לא, אלא זה קבוצות שבאמת התפיסות נוחתות אצלם ממילא על קרקע של חוסר הערכה ושל שוליות כזאת או אחרת. קבוצות שיש להם חוסר של חוללות פוליטית, ושלשיטתם הילד שלהם נזרק לכלבים, רק במקרה יש פה כלב, שמעתי משפט הזה, נזרק לכלבים על ידי מי שבכלל בעצמם עוינים את הצבא שהוא הסכים והתנדב להסתכן ולשרת בו. ולמרות זאת הערכים שלהם נתפסים כבזויים וכנחותים. וצריך לזכור, אלה לא מי שהולכים לסיירות או לגדודי החי"ר, זו חטיבה מאוד מסוימת שכבר קיבלה זיהוי פוליטי, שמתעסקת עם היומיום, השוחק והבלתי מתגמל סמלית בצבא. וככה השיח הזה כבר מתחיל לקבל סוג של ניסוז מסוים, ומתחילה להיווצר באמת סוג של קהילה ויקטימולוגית, קהילה שמיום ליום קבוצות נוספות מן העבר מוצאות את עצמן בעצם כאלו שחוו סוג של דבר דומה, אם כי בנסיבות אחרות לחלוטין, שיש לה באמת תחושה מתמשכת של הפקרה ושל נבגדות. עכשיו, כמו שאמרתי בהתחלה, אין פה משמעות לקביעות אובייקטיביות, כי אנחנו מדברים פה על הבנייה החברתית, ולכן השיח הזה הוא באמת שיח שמאוד דומה מבנית, גם אם אנשים חושבים שהוא שונה לחלוטין, והוא שונה לחלוטין בנסיבות שבגינם הוא מוצר, אבל יש פה בהחלט הבניה חברתית של שיח שאי אפשר יהיה להתעלם ממנו כאילוץ ביחסי צבא וחברה. סימנו לי לסיים, אז אני אתן רק עוד 2-3 הערות. זה השיח, זה הפנומנולוגיה של התהליך, אבל אני חושב שכן שווה להעלות, גם בהקשר האתי, אבל גם בהקשר הסוציולוגי, כמה נקודות שגם הן יכולות לתרום קצת לתחושת הפסיכוסוציאלית הוויקטימולוגית של הקבוצות האלה שהצגת. קודם כל, הערה ראשונה. שווה לומר, ואני חוקר לא מעט את יחסי צבא ותרבות, צבא ותקשורת, בשיח התרבותי קיימים בשנים האחרונות לא מעט סרטים דוקומנטריים, על חיילות מג"ב, על צלפים, על מסתער ערבים. בדוגמה למה שנעשה בשיח החברתי, שוברים שתיקה, פרופיל חדש, ובשיח האקדמי. זה שיח שמקיים סוג של אמפתיה כלפי מי שהכיבוש או השירות בשטחים, you name it, הוביל אותו לקהות חושים, לדחף לאו בר כיבוש, ליצרים של תוקפנות, של נקם, של אלימות, מה שמכונה בעבודה סוציאלית הכרה בטראומה של המקרבן. ולסוג של אמפתיה כלפי מישהו שהיה תוקפן, אבל התוקפנות שלו היא תוצאה של נסיבות חברתיות. צריך לומר ביושר שבמקרה של הפרשה שלנו, האופציה הזאת נעדרת לחלוטין. שאלות כמו מה היה השירות של החייל, למה הוא נחשף בשבועות או בימים או בשעות לפני שהיה איזה הכנה הוא קיבל או לא קיבל, זה לא דברים שמועלים. השיח כלפיו הוא פרסונלי ומהותני ולא שיח של הבנייה חברתית, וזה דבר שראוי לציין לפי דעתי. הנקודה השנייה שאני אגיד, שאני חושב שיש פה קצת פרדוקסים שיש למשמעות אתית מאוד משמעותית, ואני חושב שמדובר פה על משהו הרבה יותר רחב, שהוא בעצם הקושי לייצר צבא בעידן שבו קבוצות לא מסכימות על מטרותיו ועל שיטותיו, וגם הן מסוגלות להדיר את עצמה מתוכו. למה אני מתכוון? אני אומר שקשה מאוד להליד על צבא שעובר הדתה כאשר קבוצות מסוימות קורות לשוויון בנטל ובעצמן לא נמצאות בו, והקבוצות שבאות מן הסתם מביאות את הערכים שלהם פנימה.
קשה להעליל על ערך של בלתי מעורבים כאשר בעקבות לבטים של קבוצות שרוצות צבא סטרילי שלא מייצר חללים, תורת הלחימה נאלצה להיות כזאת שמייצרת קודם כל הפגזות בצד השני. ובאותה מידה אני חושב שמי שמכיר את ההיסטוריה של הקמת חטיבת כפיר, קשה מאוד להעלין על הערכים של מישהו שהולכים את הילדים שלנו לחטיבת כפיר, אחרי שאנחנו יודעים שהיא כל הקמתה היא בעצם כתוצאה של מסקנה של הפיקוד הצבאי, של קבוצות אחרות שיש בהן סרבנות והשתמטות ואי הסכמה אידיאולוגית לא מוכנות לבוא לעשות את העבודה של חטיבת כפיר. לכן יש פה בעצם משהו שהוא הרבה יותר קהילתי מאשר פרסונלי, בעצם ההגעה בכלל לצורך לקבוצות האלה ולמיסוד שלהם באותו יום יום בשטחים הוא כתוצאה מתהליכים פוליטיים. זה לא שהיו מועמדים אחרים להיכנס לעבודה הקשה הזאת, וגם הנתון הזה נעלם קצת מהשיח הציבורי. הדבר האחרון שאני אגיד, שאני חושב שכמו באינתיפאדה הראשונה, נוצרו פה תסריטים יחסית דומים. גם אז, במשפטי גבעתי א' וב' יצרו סוג של פאניקה מוסרית, משהו שעולה לסדר היום ונתפס כבאמת בדיסרופ פרופורציה מוחלטת וכמערער המוסר החברתי. אבל אז גם הדיון הפך להיות דיון אתי, אז נוצר הקוד האתי. כעת גם מיד הרמטכ"ל שלח את המכתב הזה, שומרים על טוהר הנשק, ונוצרו בצבא דיונים אתיים כאלה ואחרים, ביחידות, חלקם זכו לפרסום וחלקם נחשפתי. ואני אעז להגיד כאן את הדבר הבא. אני חושב שלמידה רבה הדיונים האתיים בצורתם הזאת יותר פלסטר מאשר משהו מהותי. כי מה שאנחנו יודעים מצבאות זרים שמתמודדים בתווך אזרחי, שחוו דברים דומים, הרבה יותר רבים דרך אגב, אז אם רוצים לייצר אתיקה של כוחות בתווך אזרחי ולעשות שינוי אמיתי, אז זה דורש שינויים מהותיים ויקרים. יצירת הכשרות חדשות, העלאת גיל של האנשים שפועלים בתווך האזרחי, העצמת הרכיב המקצועי, מלשון צבא מקצועי, של אנשי קבע, מיומנים, בוגרים, והקמת כוחות שיש להם טבע פוסט-הרואי, מה שאומר שלא יהיה אפשר להמיר אותם לכוחות לוחמים אם תיפתח מלחמה. כלומר, עשייה באמת מעמיקה שכבר נעשתה על ידי צבאות בתווך אזרחי, גם בנאטו וגם בצבא ארצות הברית. הוורסיה הנוכחית של הדיון האתי, המכתב של הרמטכ"ל או ההתייחסות של סגן הרמטכ"ל, אני חושב שזה דבר שיותר נועד להשביע רצון של קהלים מאשר שהוא יכול באמת לשנות התנהגות של לוחמים, ובמובן הזה זה יותר יחצנות מאשר מהות. אני אעצור כאן.